שלום, שלום, אני מופתע לראות כל כך הרבה אנשים בגשם, ושלום למי שצופה בבית. שמי עירד בן גל, אני ראש המעבדה ליישומי בינה מלאכותית ומכונות לומדות, ואני רוצה לדבר קצת על בינה מלאכותית, AI. אני מניח שכולם שמעו לא מעט על זה, אני רוצה להסתכל על זה במבט טיפה מלמעלה, מנקודה ראות פילוסופית. והשאלה הראשונה היא באמת האם AI זה בז חולף או זה משהו שהוא מאוד חשוב? למה מעצמות נלחמות על AI? למה מנהיג כמו פוטין אומר שמי שישלוט ב-AI הוא ישלוט בעולם? האם באמת זאת המצאה בסדר גודל שמשנה את עולמנו כבני אדם? וכשחושבים על זה כדאי להסתכל על המצאות שאני חושב שכולן כולנו נסכים שהם שינו את עולמנו. האש, הגלגל, הכתב, החשמל, טלפוניה, המכונית הראשונה, האנטיביוטיקה והמחשבים. מה משותף להם? והאם ה-AI באיזשהו מקום דומה, או במה הוא דומה להם? עכשיו שאנחנו מסתכלים על ההמצאות האלה, אחד הדברים שישר מבינים זה ש בכולם האדם השתמש בשביל לגרד את היכולת הפיזית שלו ולהגיע למגבלות חוקי הפיזיקה. הוא למעשה למד איך לשלוט באנרגיה דרך האש והחשמל. הוא למד איך לשאת משקלות כבדים מעבר למה שהוא יכול עם ההמצאה של הגלגל. הוא הצליח להעביר אינפורמציה בלי שהוא פיזית נמצא על ידי הכתב. בוודאי נושא של תנועה וטלפוניה שאתה מעביר במהירות מדהימה ממקום למקום. ולמעשה AI הוא לא שונה מכל ההמצאות האלה. AI קשור לעובדה שאנחנו בונים לעצמנו אולי את העולם, שהוא העולם שהוא הכי קרוב למגבלות של הפיזיקה, זה העולם הדיגיטלי. בעולם הדיגיטלי, האדם באמת מצליח להגיע לגבול היכולת. אני כרגע נמצא גם כאן וגם בעשרות בתים בו זמנית. אני יכול לעבור ממקום למקום דרך הזום, להתקשר למקומות שהם אחרת היו לוקח לי ימים ושבועות להגיע אליהם. אפילו המוות נראה פתאום לא סופי כל כך, אנחנו יכולים היום ללמוד מאוסף האימיילים והכתבים של הבן אדם, ולאפשר אפילו שיחה עם אותו אדם אחרי מותו, יש חברות שעושות את זה. כך שלמעשה עולם הדיגיטלי הוא במידה מסוימת השחרור שלנו מכבלי הפיזיקה. העניין הוא שבמקומות האלה בשביל להצליח ולעבוד בעולם דיגיטלי, אנחנו חייבים גם to transfer, להעביר לשם את הבינה האנושית שלנו לבינה דיגיטלית. וזה הרעיון של הבינה המלאכותית, וזה החדשנות שלה. וכמובן שהחדשנות הזאת היא קיימת גם במדע וגם בחברות, ואם מדברים על חדשנות בחברות, תסתכלו מהם החברות שנחשבו לחברות חדשניות לאורך השנים. אז אם בשנות ה-70 וה-80 החברות החדשניות הן החברות שכולן נטועות בעולם הפיזי, כן? חברות כמו ג'נרל מוטורס וג'נרל אלקטריק, ש יצרו מוצרים פיזיים לחלוטין, או חברות אנרגיה כמו אקסון מובייל. הרי שבשנות ה-90 ובשנות ה-2000 נכנסו החברות שפתחו את השער הדיגיטלי. בהתחלה חברות החומרה, כן, IBM ואינטל ו-HP, ואחרי זה חברות התוכנה שעד היום קיימות, אפל ומייקרוסופט וגוגל. ולמעשה, גם החברות האלה היום, גם החברות המוצלחות האלה, משחקות היום על החיבור בין העולם הפיזי והדיגיטלי. הפיזי כי אנחנו יצורים פיזיים, אבל הדיגיטלי כי שם אפשר להיפטר מחוקי הטבע שמגבילים אותנו, ובאמת לעבור במהירויות אינסופיות ולבצע חישובים במהירות אינסופית, ושם נמצאת החדשנות. וחברה כמו גוגל שהחליטה שהיא מפתחת את הרכבים האוטונומיים, ששוב נשענים על הקשר בין עולם פיזי לדיגיטלי, קוראת לעצמה אלפאבית. וחברת אמזון, שאולי חברה מהגדולות, אם לא הגדולה בעולם, היא גדולה לא רק בגלל שיש לה
אתר מדהים ומנוע חיפוש משוכלל, אלא בגלל שביד השנייה היא מחזיקה את שרשרת ההספקה הכי גדולה בעולם. והיא לא יכולה לעשות את זה בלי מערכות בינה מלאכותית שיקשרו בין שני העולמות ויאפשרו לבצע את ה, במקרה הזה את הרכישות שאנחנו קונים בצורה כל כך מוצלחת. אז זה הרעיון של הבינה המלאכותית, המשחק הזה בין הדיגיטלי לפיזי, והרעיון הזה, למרבה הפלא, הוא לא רעיון מאוד חדש. כבר בשנות ה-40 וה-50 היו מה שנקרא מערכות בינה מלאכותית, זה התחיל עם טיורינג, ואחרי זה מינסקי ופיץ, והם דיברו על מערכות בינה מלאכותית, והאמת שהם דיברו בהתחלה על מערכות מומחה. למה זה היה מערכות מומחה? כי רוב הפעולות שאנחנו מייחסים לאינטליגנציה, כמו סיווג, משחק, חיזוי, הם נשענו על יכולת אנושית. המערכות החכמות של אותם שנים למעשה אגרו את הבינה האנושית ואפשרו, זו הייתה פלטפורמה להכניס חוקים שהבינה הייתה בינה אנושית ולאגור אותם ולאבד אותם בצורה טובה. לפני 40 שנה בערך הגיעו המערכות שנקראות מערכות לומדות או מכונות לומדות, machine learning, ושם התהפך הגלגל. פתאום המערכות האינטליגנטיות לא היו כאלה שבהם אתה למעשה אוגר ומאבד את הבינה האנושית, אלא המכונות עצמם הם אלה שמצאו את החוקים. לא תכנתת אותם, אלא הם בעצמם למדו מדוגמאות לבד וביצעו את כל אותם פעולות שאנחנו מחליטים שהן פעולות אינטליגנטיות. והמהפך האחרון חל בערך ב-15-20 שנה האחרונות. כשאנחנו מדברים מהקבוצה מאוד ספציפית בתוך קבוצת המכונות הלומדות, של אלגוריתמים שנקראים Deep Learning. מה זה אלגוריתמים Deep Learning? זה אלגוריתמים שגם כאן הם לא הומצאו עכשיו, הם שורשיהם נטועים עוד בשנות ה-50, זה מערכות שלמעשה קיבלו את ההשראה שלהם מהאופן שבו אנחנו תופסים את הפעולות החישוביות שמתבצעות במוח. איך זה מתבצע? יש יחידות חישוב פשוטות, זה הנוירונים. הנוירונים קשורים לנוירונים אחרים, ופעולת החישוב בכל נוירון היא יחסית פשוטה. אם יש מספיק גירוי חשמלי מהנוירונים הקרובים, הנוירון בעצמו נותן גירוי הלאה. והמערכת של הגירויים שמתחוללת במוח היא זו שיוצרת פונקציות מורכבות יותר. ולמעשה המערכות האלה שוב, כבר בשנות ה-50, היו מערכות שאנשים חשבו עליהן, הם הבחינו שהן יכולות לבצע פעולות טובות, אלא שהן לא היו מורכבות מספיק בשנים האלה, ולא היו חזקות מספיק בשביל להתגבר על קשיים שהיו קשיים יחסית פשוטים. למשל, מי שזוכר מה זה שער קסור, למשל להבדיל בין שערים לוגיים יחסית פשוטים, ולמעשה במשך כמעט 20 שנה התפיסה הייתה שהן לא יעילות. לשאז הגיעו שלוש מהפכות גדולות שעזרו לרשתות הנוירונים, לרשתות העצביות המלאכותיות, לעבור שלב הבא, לכיתה הבאה. ושלושת המהפכות היו המהפכה של הענן והביג דאטה, זאת אומרת, מהפכת הביג דאטה, זאת אומרת, כמות הנתונים האדירה שנמצאת סביבנו ונדרשת לכל מערכות העצביות בשביל לאמן אותן בצורה יעילה. הענן, שאפשר גם לאחסן וגם להעביר את הנתונים בין גופים וחברות שונות, והמעבדים הגרפיים, המעבדים הגרפיים שאגב במקור נוצרו לתעשיית הגיימינג, לתעשיית המשחקים, התגלו כמאוד יעילים לטפל ברשתות האלה. ומה שאנשים הצליחו לעשות זה לבנות ארכיטקטורות הרבה יותר מורכבות של אותן רשתות נוירונים פשוטות. אתם רואים דוגמה אחת כאן לפנינו, שבה כל חלק מהרשת מבצע משהו אחד, ובסופו של דבר אפשר לבצע פעולות מורכבות, כמו זיהוי של אובייקטים וניתוח של טקסט
והעובדה שכולנו מדברים לטלפון וסוף סוף הוא מבין אותנו, לא צריך לחזור הרבה פעמים כפי שהיה עד לפני 4-5 שנים, כל אלה הם תולדה של המערכות המורכבות האלה, מודלי הרשתות העסביות. אז בואו נראה מה באמת הצליחו להשיג אותם. מסתבר שהצליחו להשיג איתם פרפורמנס, כן? שהוא הרבה יותר גבוה בחלק מהמשימות מהיכולת האנושית. כל אותם משימות שמשימות שאפשר לתאר אותם בצורה סיסטמטית, המערכות האלה הן טובות יותר היום מהיכולת האנושית. למשל, הנושא של זיהוי אובייקטים בתוך מרחב מורכב, תמונות מורכבות. כבר בשנות ה-2015-16, בחלק מהמבחנים האלה שמופיעים ב-AI אינדקס, זה אינדקס שמרכז את כל ההתפתחות בתחום, רואים שהמערכות האלה עולות על היכולת האנושית. בוודאי במערכות או במשימות שמורכבות מהרבה מאוד פעילויות חישוביות וחישובים עתידיים, כמו למשל משחק השחמט. אוקיי? איפה המערכות האלה עדיין לא שמה, ואיך זה משפיע גם על העתיד שלנו? במערכות שהן נדרש בהן יכולות יותר רכות. למשל, בשאלות פתוחות על אובייקטים ויזואליים שבהם צריך להבחין בקשר לא ברור בין אובייקטים. או בניתוח טקסט ספרותי שבה אתה לא נדרש רק להבין את מבנה הטקסט, אתה נדרש להבין גם סאבטקסט. במקומות שבהם נדרש חוש הומור, במקומות שבהם נדרשת אסוציאציה אולי לתמונת אומנות מוכרת, בדברים שאנחנו עושים בצורה טבעית ומעבר ליכולות של המחשבים. ואלה המקומות שאנחנו נמצא את עצמנו כבני אדם, עושים אותם יותר ויותר בשיתוף עם המערכות המלאכותיות האלה, כי אלה משימות שהן לא קשות, לא קלות לתכנות ולא קלות גם למערכות הבינה המלאכותית המורכבות להגיע אליהן. אז לסיום אני רוצה להציג בפניכם כמה מהמגמות שאנחנו נחשף עליהן, חלקם כבר קורות עכשיו. אז ראשית, אנחנו נראה עוד ועוד מערכות בינה מלאכותית, שמה שאנחנו רואים גרנולריות. אנשים נוטים לחשוב שזה מאוד מורכב לחזות תנועה של הרבה גופים. אז האמת שזה בדיוק הפוך. לחזות תנועה בעיר, תנועה למשל של כלי רכב, אם יש לך הרבה מאוד כלי רכב, לחזות בממוצע מה קורה, זה יחסית קל. חוק המספרים הגבוהים עובד, ואם מישהו אחד לא נכנס, מישהו אחר נכנס במקומו. הרבה יותר קשה לחזות את התנועה של בן אדם בודד באותו בוקר. לחזות פעילות של אורגניזם שלם, לפעמים זה יותר קל מאשר לחזות פעילות של תת מערכת בתוך האורגניזם האלה. ואנחנו נראה הרבה מאוד מערכות שמערכות גרנולריות כאלה. אנחנו נראה הרבה מערכות שמנתחות אותנו, עצמנו, כבני אדם. אנחנו עדיין המשאב הכי יקר בהרבה מאוד מהארגונים, ויש יותר ויותר מערכות AI שמבוססות על מערכות גרנולריות שמנתחות את ההתנהגות שלנו כבני אדם. תחום אחד, למשל, זה תחום של HR Analytics. איזה עובדים כדאי לשבץ לאיזה ג'וב? מי צריך לקדם ומי לא? האם אנחנו יכולים לחזות מראש האם עובדים יעזבו אותנו או לא. כל הנושא הזה, שבו האדם עצמו הוא הנושא של המערכות הבינה המלאכותית, תופס תאוצה מאוד גבוהה. אנחנו נראה הרבה מאוד מערכות מבוזרות, מה שנקרא Embedded AI, שלמעשה ה-AI לא ירוכז במקום אחד בענן או במערכת אחת ששם מתבצע הכל, אלא על כל תת מערכת, על כל שעון, על כל חיישן, על כל רכב, יהיה מערכות AI עצמיות שיבצעו את הפעילויות שלהם ויעבירו אחת לשנייה רק את עיקר הדברים. במידה מסוימת המערכות האלה גם ישמרו על הפרטיות שלנו. אנחנו לא נזדקק להעביר נתונים שהם נתונים רגישים, אלא רק את המסקנות של אותן מערכות קטנות. כתוצאה מכל פיזור של מערכות AI, אנחנו נראה עוד ועוד מערכות AI
נקראות אובריזיישן. מה זה אובריזיישן? כמו שאובר עובד, כן? למה אובר הוא כל כך יעיל? ובו זמנית יש לו מבט על כל הצרכים סביב העיר, וכל האמצעים שבמקרה הזה נועדו כדי לשנע אנשים ממקום למקום, ומסוגל לעשות זה בצורה יעילה. אנחנו נראה עוד ועוד מערכות כאלה שמייעלות את החיים שלנו סביב כלכלה, למשל כלכלה שיתופית. אתן לכם דוגמה קלאסית. למרות שאנחנו מאוד יעילים, אני לא יודע אם אתם יודעים, כמה אחוז מהמזון המוכן בארצות הברית נזרק לפח? באזור 50-60 אחוז. תחשבו על כל המאמץ האדיר הזה, של אנשים שקונים במיטב כספם, אני לא מדבר על מי שנזקק לאוכל הזה, שהולך לאיבוד בגלל שיקולים לא נכונים של שינוע ושל חישובים לא נכונים, כמה לקנות, עד כמה היה מוצלח, אם כל אחד היה מקבל באמת מה שהוא רוצה, אבל היינו עושים את זה בצורה הרבה יותר יעילה. אנחנו נראה עוד ועוד מערכות כאלה, אגב, המון סטארט-אפים ישראלים, הם סביב הנושא הזה של אובריזיישן, של הבנה של צרכים של מערכות גדולות ושילוב ביניהם. חלק מהעובדה שכל מערכות AI הן מורכבות, יחייבו אותנו במה שנקרא מערכות שהן XAI, Explainable AI. זה מערכות שמחראיות לממשק בין האדם למערכת הבינה המלאכותית. הן מסבירות לאדם למה קיבלנו תוצאה מסוימת, וגם מאפשרות לו לתקשר בחזרה עם המערכת. היום, לפי הרגולציות, גם באירופה וגם בארצות הברית, ואני חושב שבמידה מסוימת גם בארץ, שמערכת בינה מלאכותית מונעת ממך לקבל הלוואה, אתה זכאי לקבל תשובה מהמערכת בינה מלאכותית, הסבר מדוע נמנעה ממך הלוואה. כנ"ל לגבי מערכות רפואיות. כל דבר שקשור לחיים שלנו, אנחנו אמורים לקבל הסבר ממערכת הבינה המלאכותית, למה הגיעה לתוצאה שהיא הגיעה, ואנחנו יכולים גם לתת פידבק חזרה. כל נושא המורליטי, האתיקה, בעיות שמעולם לא נתקלנו בהם לפתע הן רלוונטיות בעולם של רכבים אוטונומיים, אנחנו צריכים מראש לתכנת האם שהרכב יראה הולך רגל מולו, האם הוא ברגע האחרון שקפץ לכביש, האם הוא ידרוס אותו, הוא יתנגש במעקה ויהרוג את הנוסע. שאלות שאם נהג נוהג ומקבל החלטה, אין לנו טענה, זה קרה ברגע האחרון, אבל פה לפתע אנחנו נדרשים מראש להחליט מה קורה, לשחק את התפקיד של אלוהים. יש בעיות אתיות קשות, אני לא רוצה לדבר על נושא של קורונה ודברים אחרים, אבל מערכות האלה, הבינה המלאכותית, מציבות מגמות חדשות באופן שבו אנחנו תופסים אתיקה ומורליות. ולבסוף, המערכות המורכבות ביותר של מעשה עוזרות לנו בהבנה של סיבתיות או של החלטה לאן אנחנו רוצים להגיע, לא רק מה קרה, אלא מה המטרה של חלק מהמשימות שלנו. ובסופו של דבר, מערכות שגם יגעו בצדדים הרכים של כל אחד מאיתנו כבני אדם, בחלקים של מודעות, של רגשות, של הומור, של שמחה, ויטפלו גם בהיבטים האלה. אז כך שאני חושב שהמערכות האלה בסופו של דבר ישפיעו מאוד על החיים שלנו, כפי שכל אותם המצאות שראינו קודם, ויציבו בפנינו אתגרים חדשים שנצטרך להתמודד איתם גם כיחידים וגם כחברה. תודה רבה.